אנחנו נשארים באירופה, בצרפת היום שוב פיגוע טרור, הפעם במרסיי שבדרום הרפובליקה, מחבל דקר למוות שני בני אדם בתחנת הרכבת המרכזית בעיר, ואז נורה למוות בידי כוחות הביטחון. הרב משה סבג, רב בית הכנסת הגדול בפריז איתנו. הרב סבג, שלום לך. שלום, ערב טוב. הרב סבג, קודם כל, מה אתם יודעים על הפיגוע הזה במרסיי היום? מה שאנחנו יודעים שמפגע שעדיין לא נתנו את זהותו רץ בתחנת הרכבת המרכזית במרסיי. מפגע רץ שם והרג שתי נשים, אחת הוא שחט והשנייה הוא דקה. כן, הרב סבג, זה בעניין האירוע הזה, ובואו נדבר על מה שקורה בקהילה היהודית. אנחנו מדברים ביום שבו הוקר הפיגוע, בו נרצחה שרה חלימי, זכר לברכה כפיגוע לאומני, פיגוע אנטישמי למעשה. הפיגוע עיקר כלאומני בשבוע שעבר, ב-20 לספטמבר, אחרי מלחמה משפטית מאוד מאוד ארוכה, עם עורכי דין והקהילה היהודית. הקהילה היהודית עם כל העמותות בתוכה, שזה לא הגיוני כשאדם צועק על אללהו אכבר, משסה אישה ישנה וזורק אותה מהחלון, ואפשר לקרוא לזה אקט של אדם שהוא לא בקו השפיות, ולא היו לו שום כוונות אנטישמיות לעשות את הדבר הזה. אנחנו שמחים שבית המשפט פסק והחליט ש מדובר פה במקרה אנטישמי. הרב סבג, האירועים האלה, אירועי הטרור בצרפת בכלל, לא רק אלה שדיברנו עליהם, גרמו בשנה שעברה ב-2016 לעלייה גדולה מאוד של יהודים צרפתים לישראל, אבל הנה אנחנו רואים שעל פי הנתונים העדכניים, העלייה הזאת נבלמה. למה זה קורה? מה שקרה בשנים האלה, אז האירועים האנטישמיים פה נתנו הרגשה בהרבה פחות חשובה לעתיד היהודי בצרפת. אז לכן היה את הפיק הגדול שהגיעו פתאום 8,000 או 10,000 יהודים בשנה אחת, במקום 2,000 יהודים שמגיעים בערך כל שנה ושנה, יש ממוצע של 2,000 עד 3,000 יהודים שמגיעים בצרפת, בקהילה שמונה 600,000 יהודים. מה שניתן לראות שיש כל הזמן, רואים המשכיות גדולה של עלייה, ובעיקר של צעיר. ואם מגיעים בשלב יותר מאוחר, אז בדרך כלל רק אנשים בעלי מקצועות, רופאים, מהנדסים, יכולים להשתלב במעגל העבודה בארץ. ועורכי דין, עורכי חשבון, עדיין הדברים המוכרים, או אחיות. יש המון עבודה לעשות בשביל לנסות לשלב את כל האנשים האלה גם כן במעגל העבודה בארץ. ועל זה מה שמנסים היום לעבוד. אוקיי, הרב סבג, נאחל לכם שנה שקטה שם. ובכל מקרה, ברוכים הבאים לישראל, למי שמחליטים לעלות. תודה רבה לך. תודה. תודה, כל טוב.